בוקר טוב. בוקר טוב. בוקר טוב. חזרתי רק עכשיו מקנזס סיטי. קנזס סיטי? תקשיבו לי ממש עולם אחר. ספר. עכשיו כשאני אומר מודרני, אני מבין בדיוק מה זה אומר. ראיתי כרכרות נוסעות בלי סוס ובלי רכב. כל פעם כשירדתי לטייל בתא קטן ברחוב, נעמד לו אדון אל תוך מכשיר צעק וקילל. כן, מה? מה עוד? מי שחלם חלם על קנזס סיטי, כי שם הולכים רחוק רחוק מאוד, בונים גורדי שחקים של חמש או שש קומות, גידלו שם בניינים לתלפיות. מי שחלם חלם על קנזס סיטי, כי שם הולכים רחוק רחוק מאוד, תדליק לך רדיאטור וחם לך כשקר, יש ברז לאמבטיה והזרם לא נגמר, ואם עשית פיפי הוא נשטף ולא נשאר, כי שם הולכים רחוק רחוק מאוד. מה עוד? כי שם הולכים רחוק רחוק מאוד, מי שחלם חלם על קנזס סיטי, כי שם הולכים רחוק רחוק מאוד, בלב כיכר העיר הם הקימו תיאטרון, שלם שני סנט וצחק במלוא גרון. הייתה שם בחורה שקצת רציתי, היה לה גוף עגול עגול מאוד, נראתה לי מרופדת מכף רגל עד ירך, אבל אז היא התפשטה לה ככה בלי להסתבך, ובלי ספק הוכיחה שאותה אל ברך. גם היא הלכה רחוק רחוק מאוד. מה עוד? גם היא הלכה רחוק רחוק מאוד. יהיה! מה אתה עושה? רוקד? כבר לא רוקדים ולס יותר, אבל רבותיי גם לא עושים את זה לבד. אני הולך רחוק רחוק מדי. היי, ומה אתה עושה עכשיו? סטפ! סטפ! איפה למדת את זה? ראיתי את זה שם בקולנוע. בנות? נלמד כמה צעדים. Viva Banana!